תראו, תראו את מה שקיבלתם. עולבים. אני אסביר את התכונות וואו, שלהם. וואו, איזה יופי. העולבים. עולרים. עולרים. נשק, נשק, הם, סק, יש להם סכינים. מסורים גם, את תשכח את, את הסכין הזה. סכינים, מסורים וכלי עבודה. אוקיי, דבר ראשון שלנו. תן להסביר. זה דבר ראשון שאנחנו מסבירים עליו. איתו תוכלו לפתוח קרטונים. אוקיי. עכשיו אנחנו נסביר לכם פה עוד. ועכשיו על המסור. יום, אל תפתח עם השיניים, אתה תפגע בשיניים שלך. אל תעשה את זה. עכשיו נראה לכם על המסור. ירון, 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 ירון. לא לפתוח עם השיניים, אמרתי. עכשיו נראה לכם על המסור. אז לא עם השיניים, בכל זאת. אבא! יפה, מה זה? מה עכשיו יש לכם? סכין היפני. זה לא סכין יפני, זה סכין. סכין חד. סכין שיכול לחתוך היה. סכין לסייד. טוב, קדימה, בואו נמשיך בתיאור. ודבר הבא, סכין? רגע, בואו. מסור. לא, לא, עכשיו לא עושים את זה. בחלק עם העצים נראה את המסורים. יפה מאוד, יהוד. אבא, בואו נמשיך בסרטון הזה. כן, תסביר, תסביר, כן. עכשיו צריך לחתוך עצים בשביל המדורה. קיינו הרבה והצגנו את הדברים האחרים, אבל עוד לא הצגנו את הכל. את הכל נציג בעוד כמה טיולים. ואחרי כמה טיולים אלו, נתחיל כבר בסדרת טלוויזיה. אוקיי. איך שורדים בטבע? וגם חותכים עצים. עכשיו תראו. ושורדים, הכי הרבה אבל. אבל אחי, שורדים. היי, רון רון, בוא תסביר קצת על הזרדים האלה שפה. הזרדים האלה שפה, הם זרדים דקים וטובים. אתם מביא עוד? תראו, הזרדים האלה מושלמים להדקת מדורה. כל מה שצריך זה למצוא אזור יותר טוב. כי פה יש יותר מדי אבנים. לא, אנחנו נדליק פה ירון. נכון. כי הוא עשוי מי? בתכת. אבל... לא יוכלו להציע אותו בזמן הקרוב. נכון. אה, בעצם יוכלו. אבא, בטבע אפשר שעושים סכין על האש זה טעם חכם. למה? כי אז הוא חם יותר ואפשר לעשות וטרף יהיה יותר טרי. לא. לא יודע. הוא ישר מתקרר. אבא, בטבע... אבא, נביא לנו עוד חתיכת עץ קטנה. אבא, הסכין הזה... אבא, נכון? הוא רק התפחם או? כן, זה רק פחם של המדורה שנדבק לסכין. כן, הוא רק התפחם קצת. זה ירד לו מתי שנשטף אותו. נכון. אבא, אבל אם שמים סכין ממתכת הרבה זמן על האש, אז הוא מתפחם. נכון. אני צודק, אבא? צודק, כן. וככה בכלל אפשר לנקות אותו. כבר הברקתי אותו? אבל אני יכול לעשות... לחמם את זה. אבא? כן. כבר הסכין נקי, נכון אבא? כן, נקית אתה יפה מאוד. בטבע אפשר לנקות עם רוק. זה בסדר. יש לי סיבה טובה למה אפשר, למה זה רעיון טוב לחמם מסור. למה? כי כך הוא מנסר טוב יותר. לא ממש. מהר אנחנו חייבים עוד. לא צריך, אנחנו לא ממש רוצים יותר מהר. אבל אחרי... רצינו רק לראות אם אנחנו יכולים להדליק וזהו, והצלחנו. כל הכבוד לכם. עכשיו יש פחמים, אה? כן. אבא, מאיפה הבאת את האבן הענקית הזאת? היא כבר הייתה פה. אבל זה קצת טוב להשתמש בה. בוא נמשיך בטיול. רוצים להמשיך? כן, אני הקפטן. זוכרים? אותי אפשר לחזור הביתה, יש לי שיעורים. טוב. תודה. אני החלטתי שאפשר לחזור הביתה, אבל קודם לחבוט את המדורה. עם פיפי. מה פיפי? יש לי רעיון טוב יותר. שם אותי! תשים עליה אבנים. לא צריך אבל לזרוק ככה, כי דווקא ככה זה לא טוב. כי ככה יכולים לעוף חתיכות קטנות של גיצים החוצה מהמדורה,
ולפגוע בנו. זה לפגוע באיזשהו שיח ולהדליק אותו. לא רוצים את זה. אז כדאי לשים את זה בעדינות יותר, כן. ככה? להפיל את זה אפשר. מתחיל. אמרתי, מצב פיפי. אוקיי, יהוד רוצה לעשות פיפי. טוב, שיהוד יעשה. אבל אני גם התותחים הכבדים. אני התותחים הכי כבדים. אוקיי. תתחילו במצב אש בקנה. אבא אחריו אתה. לא, אני לא צריך, כבר אתם סגרתם את הסיפור. המדורה הזאת כבר לא תצליח להידלק עוד פעם. לא תצליח להחזיק מעמד עוד כמה דקות. נכון. שיחו. רק ליתר... אבל רק ליתר ביטחון. ותן לי את הדבר האחרון. אוז'ו. אבא, עכשיו תוכה. אבא, בוא. בוא נלך. אתם חיסלתם את המדורה, לא צריך כבר אותי. אבא, אם היינו דופקים על אחת האבנים קודם עם זה, זה יהיה טוב. לאיזה סיבה? בוא נלך, יאללה, הביתה. יאללה, הביתה. חוזרים.